בשבוע שעבר התחלנו זה את הסיפור הפנימי, כי זה סיפור בתוך סיפור. ונזכיר, הסיפור החיצוני על הבן מלך שקיבל את המלוכה, אז למעשה רבנו לא סיפר, לא סיים לספר את הסיפור הזה. אנחנו לא יודעים מה קרה. ואז הוא עזב את הסיפור הזה, התחיל סיפור חדש, שברבע שעה האחרונה של שבוע שעבר התחלנו לספר, לדבר על הסיפור הפנימי יותר, ולמעשה גם הסיפור הפנימי הוא לא גמר. זה גם סיפור לא גמור, וזה סיפור של שבעה קפצנים. וכל קפצן מספר את הסיפור שלו. הסיפור האחרון, שזה הקפצן השביעי, אז רבי נחמן כבר אמר, את זה אני כבר לא יכול לספר, אנחנו מחכים, כך הוא אמר, יבוא משיח צדקנו והוא יספר לנו כבר את הסיפור של הקפצן השביעי. אבל למעשה, הסיפור הזה הוא כל כך עמוק ורחב ומקיף, כל סיפור של כל קפצן, שמקובל, תמיד היה מקובל בברסלב, שבתוך הסיפור הזה יש למעשה את כל הספרים של רבי נחמן, כל השיחות שלו, כל הזוהר הקדוש, כל העץ חיים, כל כתבי הארי, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. וכל מילה בסיפור יש בה רמזים לסודות מאוד מאוד גדולים, בסדר כל הנהגת העולם, מההתחלה ועד הסוף, ולא רק באופן כללי, אלא גם באופן פרטי, שכל אחד ואחד מאיתנו שם, ובתלמיד של רבי נחמן, רבי נתן כותב, ולא רק באופן פרטי שכל אחד ואחד, אלא אפילו בפרטי פרטות. מה זה פרטי פרטות? גם מה שעובר אלינו כל יום. הכל נרמז בתוך הסיפור הזה. אז בשבוע שעבר התחלנו את הסיפור הפנימי, שהוא גם העיקרי. היום נחזור, גם מצד שהדברים מאוד עמוקים, וגם דיברנו על זה בקצרה, למעשה נתחיל מההתחלה את הסיפור הפנימי, שבתוך, זה סיפור שבתוך סיפור. אז רבנו מתחיל את הסיפור, והיה היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ועבדו שם זכר ונקבה. אחד עבד זכר ואחד עבד נקבה. ועדיין היו בנים קטנים בני 4 ו-5 שנים. ולא היה להם מה לאכול, וצעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. בתוך כך בא אצלם קפצן אחד, בלשון שרבנו קורא לזה בטלר. בטלר זה קפצן. עם עסקים שלו שנושא בהם לחם ונתן להם לאכול ושאל אותם מאיכן באתם לכאן, איך הגעתם ליער? אז אמרו לו שהם לא יודעים, הם היו קטנים, הם לא יודעים בכלל איך הגיעו לשם על היער. אז הוא נתן להם עוד לחם ואמרו לו, הוא התחיל ללכת מהם. הקפצן, שהוא היה גם עיוור, התחיל ללכת מהם. ואז הם אמרו לו, תיקח אותנו איתך. הוא אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. עדיין עוד לא הגיע הזמן שתלכו עימי. זה מאוד לא מובן. אתה רואה שני ילדים קטנים ביער, מה אתה משאיר אותם לבד? למה אתה משאיר אותם לבד ביער? אבל הוא אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו. והתפלאו מאוד איך הוא יודע ללכת מחמת שהוא עיוור, בגלל שהוא עיוור. ואז הוא אמר להם, הקפצן הזה, הקפצן הראשון, שנקרא הקפצן העיוור, הוא ברך אותם. ואמר להם, אני מברך אתכם שתהיו זקנים כמוני. והלך, השאיר אותם. והם עבר כמה זמן, הם גמרו לאכול את הלחם שהוא השאיר להם. מה יעשו ילדים קטנים שנגמר להם הלחם? עוד פעם צעקו ובכו. בכו עוד פעם. ותוך כך שהם בוכים, הגיע להם עוד קפצן אחד. הקפצן השני כבר היה קפצן החירש. הוא היה חירש. ואותו דבר מה שהיה עם הקפצן העיוור, קרה עם הקפצן החירש. הוא נתן להם לחם לאכול, והם אמרו לו, אנחנו רוצים ללכת איתך. אותו דבר, אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. והשאיר אותם בלילה, ביער והלך. כך זה חוזר 7 פעמים. 7 פעמים שיש 7 קפצנים, וזה לפי סדר קומת האדם. הראשון זה הקפצן העיוור, השני זה הקפצן החירש, השלישי זה כבד פה, הרביעי זה בעל הצוואר עקום, החמישי זה בעל החטוטרת, זה כבר גיבן, מה שאנחנו קוראים גיבן, השישי זה בלי ידיים והשביעי זה בלי רגליים. וכל אחד, אותו סיפור חוזר, נגמר להם הלחם, הם בוכים, בא עוד קפצן. ואחרי שהיו 7 הקפצנים, אז הם התחילו ללכת מהיער, לבד. כל אחד מהקפצנים אמר, אני לא רוצה לקחת אתכם איתי. ואז הם התחילו לצאת מהיער. זה למעשה התחלת הסיפור. התחלת הסיפור של 7 הקפצנים, בהמשך אנחנו עוד פעם פוגשים את כל 7 הקפצנים. וההתחלה של הסיפור היא עצמה מאוד מאוד עמוקה,
למעשה, בליקוטי הלכות שזה של רבי נתן, שהוא היה התלמיד הכי גדול של רבי נחמן, אומר שכמעט כל ספרי הזוהר הקדוש וכתבי הארי הקדוש וכל הקבלה למעשה נמצא אפילו בהתחלה הזאת, רק בהתחלת הסיפור הזה. ויש כלל שרבי נחמן בעצמו לימד את זה, שבכל מילה בסיפור יש רמזים ותורות מאוד עמוקות, ולדייק בכל מילה. זה רבי נחמן פעם אמר את זה לרבי נתן. אז ההתחלה, והיה היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. על איזה יום זה היה שהיה בריחה? לא כתוב פה כלום, רק והיה היום שהיה בריחה. למעשה, הרמז של היום זה יום בריאת העולם. העולם, יש בגמרא, יש שתי דעות מה היה תאריך בריאת העולם. ובהזדמנות ראשונה אנחנו נלמד על זה, כי זה... מים. תודה. וזה היה... יש מחלוקת באיזה תאריך נברא העולם, ויש בזה, מי שקצת אוהב לעיין קצת גם במדע וקצת בבריאה, יש בזה סוגיה מאוד מעניינת, שבהזדמנות ראשונה אנחנו קצת נדבר על זה. אחד הדברים המעניינים ביותר זה המחלוקת הזאת, הסוגיה הזאת, מתי נברא העולם. זה קשור, מי שאוהב קצת אסטרופיזיקה, אסטרונומיה, זה קשור לכל המהלך הזה. אז והיה היום, והיה בריחה, זה הכוונה ליום בריאת העולם. לפי השיטה שאנחנו נוהגים לספור אותה, היום הראשון, מה שכתוב בתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. תודה. והארץ הייתה תוהו ובוהו, זה היה בתאריך כף א' באלול. כף א' באלול זה בעצם שישה ימים לפני א' תשרי, שזה ראש השנה. האדם וחווה נבראו ביום שישי של בריאת העולם. זאת אומרת שהתאריך של בריאת אדם וחווה היה באלף בתשרי, שזה ראש השנה. עכשיו אנחנו נוהגים שעם ישראל קיבל את התורה, קיבל שזה ראש השנה, שבו כל העולם בעצם עומד לדין. ביום הזה, ביום שנבראו אדם וחווה, למעשה כבר נקבע הכל. כל הששת אלפים שנה, עד שיבוא משיח צדקנו, אנחנו מקווים שזה קצת יהיה פחות מששת אלפים שנה, אני מקווה שזה הלילה ייגמר, אנחנו מאמינים, כל רגע זה יכול לקרות. למעשה נקבע הרבה הרבה מאוד דברים, ופה צריך להגיד איזה יסוד מאוד גדול. אנחנו רואים שיש בעולם הרבה יצרה. לנו יש, אנחנו לא צריכים להסתכל על אחרים, אדם לא צריך להסתכל על אחרים שיש יצרה. אבל מספיק כשאדם מסתכל על עצמו, הוא כבר יכול להכיר הרבה מהיצרה שיש בעולם. ופה שאלה, אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשביל מה הוא ברא בעצם את היצר הרע? מה הסיבה שהוא ברא בכלל את היצר הרע? מה, הקדוש ברוך הוא נהנה מהיצר הרע? טוב לו שיש לנו יצר הרע? הרי מי שמבין קצת בעניין של היצר הרע, היינו מבטרים, אני מוכן לשלם זה. תן לי מיליארד דולר, תקח לי את היצר הרע, אני לא צריך מיליארד דולר, תקח לי את היצר הרע, לא צריך מיליארד דולר. כשיש לי יצר רע, אני צריך מיליארד דולר, וכשאין לי יצר רע, אני גם לא צריך את המיליארד דולר. הכל טוב, ברגע שזה נעלם. אבל בכל אופן אנחנו רואים, והתורה מספרת לנו, שהקדוש ברוך הוא בעצמו ברא את היצר הרע. איפה אנחנו לומדים את זה? הקדוש ברוך הוא אומר, הוא מצווה על אדם וחווה, מכל עץ הגן אכול תאכלו ממנו, זה היה בגן עדן, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו ממנו. כבר יש ציווי, אנחנו כבר רואים, התורה כבר מגדירה לנו שיש טוב ורע. ובאמת זו שאלה מאוד גדולה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא בכלל את הרע? וחכמנו זיכרונם לברכה חז"ל מדברים על השאלה הזאת, והם אומרים שעצם העובדה שאדם עובר את העולם הזה ואת המלחמה של העולם הזה בין הטוב ובין הרע, כל נקודה שאנחנו עושים פה בעולם הזה אנחנו לא יודעים להעריך את זה, כי אנחנו לא יודעים באמת איך מסתכלים על זה למעלה. אבל נקודה הכי קטנה של מלחמה בעולם הזה, זה בעצם יוצר מציאות נצחית של שכר לאדם, אפילו על דבר אחד. הגאון מוילנה אמר, שווה לאדם לבוא לעולם ל-80 שנה אם יזכה פעם אחת להניח תפילין. זה דיבור של הגאון מוילנה. אנחנו לא יודעים להעריך את הגודל המעלה וכמה חשוב לקדוש ברוך הוא עצם המציאות שלנו פה. מדוע? מדוע זה יקר וזה כל כך חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא? עצם המלחמה שלנו פה בעולם הזה,
עצם העובדה שאנחנו נלחמים, אדם הולך, וברוך השם, יש יצרה, משגע אותו מכל הכיוונים, פעם אחת ביום, הוא הרים את העיניים, למה לא אמר, אבא, תעזור לי. שווה לקדוש ברוך הוא היה לברוא את כל העולמות, את כל המציאות, בשביל שיהודי פעם אחת יגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תעזור לי. אנחנו בעולם הזה לא יכולים להבין את הדבר הזה, כי יש, בבריאה, יש מלאכים. המלאכים הם קדושים, הם טהורים, הם משבחים, הם שרים לקדוש ברוך הוא שירות ותשבחות. כתוב הרבה בזוהר, בגמרא, הרבה מקורות יש לזה. ואומר אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא, תפילה אחת, ככה אומר, תפילה אחת של יהודי בעולם הזה שווה לקדוש ברוך הוא יותר מכל השירות והתשבחות של המלאכים במשך שנה שלמה. למה? מה הסיבה? אומר אור החיים הקדוש, כי בעולם הזה קשה לאדם, קשה מאוד לאדם להתעורר, בגלל כל המניות, היצרה ומה שעובר עלינו, קשה לנו להתעורר. אז התעוררות אחת שווה לקדוש ברוך הוא, חשובה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מכל שירות ותשבחות של המלאכים. ככה כותב אור החיים הקדוש. הלשון שלו, זה בפרשת קורח על התורה, אז הוא אומר, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה. בעזרת השם, אחרי 120 שנה נגיע לגן עדן. בגן עדן, טוב בגן עדן, אין בעיות, שם אין בעיות פרנסה, אין צמצומים, אין קשיים, אין זה, לא מטריד אותך יצרה, אין שם בעיות. לא נוכל בגן עדן, יהודי לא יכול להתפלל בגן עדן תפילה אחת שהוא מתפלל פה מנחה. כי פה בעולם הזה ללכת להתפלל איזה דיבור אחד עם הקדוש ברוך הוא, זה אין סוף מניות. שם אין את כל המניות האלה. אז לכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם מציאות הרע, כאשר בעצם זה יקר וחשוב בעיניו כל ההתמודדות הזאת שאנחנו מתמודדים. וזה מה שהוא מתחיל, זה בעצם הרמז בתוך התחלת הסיפור. והיא היום, יש עוד סיבות למה, והיא היום זה יום בריאת העולם, אבל כרגע עוד לא ניכנס, כי זה קצת עוד יותר להיכנס, לצלול קצת לעומק, אז נשאיר את זה. בעזרת השם אנחנו נדבר על זה עוד, בלי נדר, אנחנו נדבר על זה, אבל, מיד הוא ממשיך, והיה בריחה באיזה מדינה. מה זה בריחה? שבוע שעבר הזכרנו את זה, בריחה זה אותיות בחירה. שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם על היסוד הראשון והיה בחירה באיזה מדינה. באיזה מדינה? למה לא כתוב באיזה מדינה? אתם יודעים למה לא? כי בכל מדינה יש בחירה. כל העולם יש בחירה. אין מציאות בעולם שלא תהיה בחירה. לכן זה כל העולם. גם עצם העובדה שיש את המציאות של הרע, זה גם, רואים את זה גם למעשה בעולם של, גם אצל הגויים. זה גורם שיהיה משפט ודין, נכון? אם לא היה רע, אם לא היה יצרה, לא צריך בתי משפט. כל השורש של המשפט והדין הוא בגלל מציאות של הרע. לכן תשימו לב, המילה מדינה, מה השורש שלה? דין. השורש של המילה מדינה זה דין. שכל המדינה נבנתה על יסוד הזה, של הדין. לכן יש חוקים, צריך להיות בתי משפט, צריך להיות משטרות, צריך להיות בתי סוהר, כדי למנוע מהיצרה, לא להתפשט וכמה שאנחנו יכולים לצמצם אותו. אבל היה בריחה, היה בחירה באיזה מדינה. ממשיך רבי נחמן אומר, וברחו כולם ובחרו כולם. מה הכוונה ובחרו כולם? אין אדם בעולם הזה שאין לו בחירה. זה צריך לדעת כלל. יכול להיות הכי גדול במעלה, הכי קטן במעלה, אין, זה לא משנה. לכולם יש בחירה. זה אפילו, יש, בגמרא כתוב, זה סיפור שהיה בזמן המלכים. היה מלך, קראו לו ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, שהיה אחד הצדיקים והקדושים הכי גדולים בכל הדורות. היה חכם כל כך גדול, שהיה מחדש חידושי תורה שלא נשמעו מעולם. ועוד מעלות ומעלות ומעלות כתוב על ירובעם בן נבט. ולא רק זה, רבנו אריה הקדוש כותב שהוא היה צריך להיות משיח בן יוסף, התחילה כבר להעיר בו נשמת משיח בן יוסף. ובשביל מחשבה אחת, בשביל איזו נקודה פנימית שהוא לא בירר אותה, הוא הלך ועשה את העבודה הזרה הכי חזקה בעולם בזמנו. מה זה היה? פגיעה בכבוד שלו. פגעו בכבוד שלו, הגאווה שלו התעוררה, הלך להחריב את העולם. רק פגעו בכבוד שלו. הוא לא היה צריך לו כסף, הקדוש ברוך הוא המליך אותו על 10 שבטים. זאת אומרת, הוא היה מלך מאוד גדול בישראל. הוא היה צדיק מאוד גדול, חכם מאוד גדול. כולם מכבדים אותך.
פגיעה אחת בכבוד. אם אדם לא עובד על הנקודה של הכבוד שלו, צריך לדעת, בן אדם קצת נפגע בכבוד. אם הוא לא, אם אדם עובד על זה ומשתדל בזה, אז מצילים אותו משמיים. אבל אם אדם לא עובד על הכבוד, אדם יכול להגיע מפגיעה אחת שפגעו בכבוד שלו, להרוג בן אדם. זה היצרה שיש בנו. זה, אדם לא מוכל על כבודו. אלא אם כן הוא יודע שזה שקר, ואז הוא משתדל לעבוד בזה. אבל אחרת זה סכנה. אז ירובעם בן נבט, כתוב שצריך לתקן את העניין שלו, את מה שהוא עשה כל הדורות. זה, הוא עשה דבר מאוד מאוד קשה, מאוד חמור, וכל זה היה רק בגלל נקודה של גאווה. אדם לא שם לב שיש בתוכו גאווה, הוא לא יודע כמה הגאווה בעצם מניעה אותו, ויכולה להפעיל אותו כל החיים שלו, של הגאווה. אז לכן, אומר רבי נחמן, וברכו כולם, ובחרו כולם. אין אדם שאין לו בחירה. מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר. כולם עוברים דרך המציאות של הבחירה. ובדרך בריחתם, אז לפי מה שאמרנו, בדרך בחירתם, עברו דרך איזה יער. העניין של היער זה יסוד מאוד גדול. גם בסיפורי מעשיות רואים את זה הרבה, וגם בזוהר הקדוש המושג יער מוזכר הרבה פעמים. כמו ששבוע שעבר התחלנו לדבר על העניין הזה, יער בגימטריה זה י' זה 10, עין זה 70, ביחד 80, ר' 200, 280. יש מושג בקבלה שנקרא 280 דינים. בדרך כלל זה כתוב פר דינים. פר זה גם, 280. פי, רש, זה 280, פר דינים. המושג הזה, פר דינים, המשמעות שלו למעשה, זה סדר הנהגה בעולם, וכשאנחנו עוברים דרך הסדר של ההנהגה של הפר דינים, זאת אומרת אנחנו נמצאים ביער. כל פעם שאדם עובר דרך הפר דינים, הוא נמצא ביער. מה זה הפר דינים? מה זה הכוונה? איזה הנהגה הזאת? כשמו כן הוא, דינים. עוברים עלינו צמצומים, פתאום אדם זה, לא מצליח בפרנסה, או מבזים אותו, או שעובר עליו איזה צמצום פנימי. לא תמיד צריך שזה יהיה סיבה חיצונית. לפעמים אדם נמצא עם עצמו, אין שום בעיה בחוץ, ואדם נכנס לתוך היער, עובר עליו פתאום איזה צמצום בתוך הנפש. פתאום הוא נופל לדיכאון, נופל לפחדים. כל אחד, מה שעובר עליו, כל הנהגה של הקושי, האי נעימות שאנחנו עוברים בעולם, זה נקרא המציאות של הפר דינים. מה אומר? ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ובדרך בחירתם. שעיקר הבחירה זה כשאנחנו נופלים לצמצומים האלה. מדוע? כשאדם לא בצמצום, ואדם בהרחבה, יש לו עכשיו גדלות המוחין, הוא מלא בשמחה והמוח שלו עובד טוב, אז האדם רואה הכל לטובה, הכל לטובה. מה, מישהו צייר אותי? מישהו ביזה אותי? לפני כמה חודשים, לא יודע אם סיפרתי, לפני כמה חודשים הייתי באיזה בעיה של שלום בית, אז הבעל אומר לי, הוא שאל אותי שאלה, הוא אומר, תראה, יום ראשון באתי בערב הביתה, ואשתי, זה מסכנה, זה ארבע ילדים קטנים, אחד טיפס על הקיר, אחד זרק ביצים, אחד הרביץ לאחותו, בקיצור, כמה שעות קדשו אותה, את אשתו. טוב, עכשיו מה היא תעשה? היא רק חיכתה שהוא יבוא הביתה. למה? היא סיר לחץ. עכשיו, כל הילדים שיגעו אותה, עכשיו מי ישחרר את הסיר? מה? הבעל. זהו. לא לברא הבעל, אלא לשחרר את הלחץ. זה, לשם כך נבראנו. אז הוא אומר, איך שבאתי הביתה, אני אשם בכל, בביצים שזרקו, שאחד הילדים זרק, במכות, אני אשם בכל. הוא אומר, באותו יום באתי ברוך השם עם קצת הערה, קצת גדלות, זה נקרא, בחסידות קוראים לזה גדלות המוחין. איך שהיא מדברת איתי, אני רואה מעל הראש שלה, י' כ' ו' כ', שם הוויה, הכל לטובה, זה תרחב עליה, תסלח לה, תאהב אותה, תבין, תראה מסכנה מה שעבר עליה. הוא אומר, ואני מקבל אותה בשיא הרחמים, בשיא אהבה. אומר לי, תגיד, אני באמת שמח כך שאני מתנהג, אבל הוא אמר לי, תראה, אבל מה קרה ביום שלישי? אמרתי לו, מה קרה ביום שלישי? הוא אומר, בדיוק אותו סיטואציה. יום שני היה הפסקה, רווח טסים בין מלחמה למלחמה, בין המחנות, וביום שני היה שקט, רגוע, יום שלישי חזרתי, אותה שעה, אותו סיטואציה בדיוק, אותו סיטואציה, היא אמרה לי, אתה השם בכל. איך שהיא אמרה לי, אתה השם בכל? אומר, היה חבילה, והמזל הוא שהיום יש צלחות חד פעמיות. זה אחד העזרות שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו היום, זה הכלים החד פעמיים. אומר, את כל החבילה אני פירקתי על הקיר. אומר, זה, מבחינתי גם אם זה היה מחרסינה, גם הייתי זורק את הכל על הקיר. עצמים. אומר לי, תגיד, מה קרה ביום ראשון ליום שלישי?
אמרתי לו, ביום ראשון לא היית בייר, ביום שלישי היית בייר. ביום שלישי היית בפר דינים, אתה בעצמך היית בשיא הצמצום. מדברים איתך, אתה בשיא הצמצום, אומרים לך את המילה הכי קטנה, אז אתה אומר אחר כך, לאותו אחד שאמר לך את זה, אתה אומר, אתה צריך להגיד מזמור לתודה שלא, שאתה עוד בחיים. כי אני באמת רציתי להרוג אותך באותו רגע. אבל אז היה לך חסד מעליון שלא הרגתי אותך. למעשה, הוא בדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, בדרך בחירתם עברו דרך הפרדינים. כי עיקר הבחירה של האדם, איך הוא מתנהג, איך הוא מתמודד. אז הכל זה מתי מתעורר כשאנחנו בפרדינים. אם אנחנו לא בהנהגה של היער, של הפרדינים, אז אנחנו בגדלות המוחין. אם אנחנו בגדלות המוחין, הכל טוב. ברוך השם, לא זה. גם אם עבר עליי איזה צמצום, אז אני מיד רואה י' כ' ו' כ', הכל לטובה, כל מה ששם עושה, הכל לטובה. אבל אם אנחנו בצמצום, אז מזל שצריך להישאר לכלי נשק. היינו יורים במישהו. יש מצבים שאדם אומר, אם עכשיו היה לי אקדח, הייתי יורה בו. מה? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מלואו. אז אומר, ועבדו שמה זכר ונקבה. בעזרת השם עוד מעט נדבר על העניין הזה של הזכר והנקבה, זה הבן והבת בני ד' ואי שנים. ביער, מי הנאבדים ביער? זה הבן והבת. הבן והבת הם אלה שנאבדים ביער, ופה למעשה רבי נחמן מרמז לנו רמז מאוד עמוק על כל תיקון העולם שנרמז בעניין של הבן והבת. והם היו קטנים, הם היו קטנים, והוא אומר בני ד' ואי שנים, בני חמש, ארבע וחמש שנים. כנראה שעולמות שהוא לא כותב את זה, אבל לפי הסוד הבת הייתה בת ד' והבן היה בן אי. לכאורה יש פה שאלה, כמו שהזכרנו, הבן והבת הם לא אחים, כי בהמשך הסיפור הם גם מתחתנים. זאת אומרת, משפחה אחת איבדה בן, ומשפחה אחת איבדה בת. והם נפגשו בתוך היער אבודים, הבן והבת נשארו ביער בדרך הבריחה נשארו. רבי נחמן אומר שהם היו בני ד' ואי שנים, בני ארבע וחמש שנים, לכאורה יש פה שאלה. מדוע הוא נוקט דווקא בלשון ארבע וחמש שנים? סתם ככה, למה לא שש ושבע? למה לא שש ושמונה? לכאורה, טוב, הוא צריך להגיד אולי איזה מספר. אבל אומר, רבי נתן כותב, שאם הוא לקט את המספר ארבע וחמש שנים, יש לו סיבה למה הוא דווקא לקט בארבע וחמש שנים. למעשה, זה רמז מאוד מאוד גדול על כל העבודה שלנו בעולם הזה, על פי תורת הקבלה. אני קצת נסביר את היסוד של הדבר. הלשון העברית שאנחנו, ברוך השם, נוהגים לדבר ולכתוב, זה לא שפה רגילה. הלשון העברית זה לא, זה נקרא, חכמנו זיכרונם לברכה קוראים לזה לשון הקודש. זה לא לשון רגילה, אלא זה שפה שאין שפה כמותה בכל העולם. יש הבדל מאוד מהותי בין השפה שלנו לבין כל הלשונות בעולם. למעשה, הרי התורה אומרת, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? באיזה אופן? פטיש, יזמל, באיזה אופן? ויומר. ויומר אלוהים, אי אור ואי אור. ויומר אלוהים, אי רקיע בתוך המים ואי רקיע בתוך המים. זאת אומרת שהעולם נברא בדיבור. וזה התורה, זה כתוב בתורה שהעולם נברא בדיבור. שואלים, חז"ל שואלים, כשהקדוש ברוך הוא אמר, הרי התורה היא אמת, אז אם הקדוש ברוך הוא יהיה אור, אז זאת אומרת, אם כתוב בתורה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא פעם אחת אמר יהיה אור ונהיה אור. אז שואלים חז"ל, באיזה שפה הוא דיבר? אז כמובן, הוא דיבר בעברית, הוא דיבר בשפה שלנו. הוא אמר יהיה אור, וזה מאוד מעניין. אתם יודעים, העולם, על פי התורה, וזה ודאי גם האמת, גם אם פעם יהיה זמן, קצת, אולי נראה, נתבונן קצת בהיבטים מדעיים, כל העניין של כמה זמן העולם קיים. זה באמת, אין שום חקירה מדעית רצינית כמו שהתורה. בתורה יש חקירה מאוד מאוד רצינית על העניין של זמן קיום העולם. אז העולם קיים, עכשיו זה נכון לעכשיו 5,781 שנה. אתם יודעים, דבר מאוד מעניין, שלמעשה כל האלפיים שנה הראשונות של בריאת העולם, כל העולם דיבר בשפה אחת, רק בלשון הקודש. ב-1994,
1996 לבריאת העולם היה הסיפור של מגדל בבל, ואז בלבל הקדוש ברוך הוא את השפות. כל השפות הן מתחילות למעשה ב-1996 שנה לבריאת העולם. עד אז כל העולם, גויים ויהודים כאחד, למרות שעוד לא היה כל כך מושגים כאלה, דיברו בלשון אחת, בלשון הקודש, בשפה העברית. לכן, כל זה אמרנו קצת כהקדמה, שבדרך אגב, קצת עסקנו בחקירת השפות, וזה רואים, גם בספרי ההיסטוריה, רואים שהשפות מתחילות להתגלות מ-2000 שנה לבריאת העולם ואילך. למשל, הלטינית, הארמית, כל השפות האלה, זה האב טיפוס של כל השפות בעולם, השפות האלה. על כל פנים, בגלל שזה זה לשון של בעצם, הלשון שאנחנו מדברים זה בעצם הלשון של הקדוש ברוך הוא, לכן כל אות בלשון שלנו, הצורה שלה, הגימטריה שלה, המבנה שלה, יש בזה אין סוף סודות. באותיות יש אין סוף סודות בכל אות ואות, בגלל שזה מחיית לשון הקודש. יבוא משיח צדקנו, יתחיל ללמד אותנו את הסודות של האותיות. קצת ידוע לנו היום, ויותר יתגלה בעתיד. האות דלד והאות אי הם אותיות מאוד משמעותיות, זה כתוב בזוהר הקדוש, שהאות דלד מרמזת, הזוהר אומר, דלק לה מגרמי כלום. התרגום זה בארמית, התרגום שאין לה מעצמה כלום. מה זאת אומרת? האות דלד מרמזת על מצב של החסרון. המסביר הזוהר הקדוש, שזה הולך גם בעולמות הרוחניים העליונים וגם אצלנו, יש מצב שהאדם נמצא במצב שאין לו כלום, חסר, הוא ריק, האדם ריק. זה נקרא סוד החלל הפנוי, שאדם במציאות של חסרון. ברגע שאדם נמצא במצב של חסרון, למעשה אין מצוקה יותר גדולה מזה. האדם חייב מיד, זה לא שהוא מחליט את זה, זה כבר כל כוחות הנפש שלו, הם מתחילים לפעול, איך אני ממלא את עצמי. מה אנחנו בעצם מחפשים? מה היסוד של כל החיפוש? אנחנו מחפשים שמחה, עושר ותענוגים. תראו, אנחנו נראה את זה בהמשך עוד יותר בפירוט ובעומק. האדם בהכרח מחפש. האדם בהכרח מחפש למלות את עצמו. אומר הזוהר הקדוש, זמן ומציאות החסרון זה נרמז באות ד'. זה, כאשר האדם מתמלא מדבר טוב, כי יש, אנחנו עוד נראה, יש הרבה דברים איך למלות בעצם את החסרונות האלה. אבל כאשר האדם מתמלא מהאור של הקדוש ברוך הוא, אז מה קורה לאות ד', למה היא מתהפכת להיות? מתעברת, זה כמו עיבור, מה נכנס בה? אז האור הזה נרמז באיזה אות? A. מה זה A? A זה ד' שקיבלה י'. זה, היוד הזאת זה בעצם השפע שהגיע לאות ד', לכן אנחנו תמיד נמצאים או בד' או ב-A. זאת אומרת, לפעמים אנחנו מלאים, לפעמים אנחנו חסרים. ומה עבודתנו? להפוך את הדלת ל-A. תמיד אנחנו נרצה להתמלות. אפשר לראות את זה, למעשה, זה בכל המצבים שלנו זה קיים. כל הזמן דלת ו-A. אפשר לקחת דוגמה מאוד פשוטה מהחיים הגשמיים שלנו. אדם רעב. אדם רעב, הוא מאוד מאוד רעב. מה זאת אומרת? מה חסר לו? חסר לו עכשיו איזו סעודה טובה. אדם אז, מצד האוכל, הוא ניכר עכשיו במצב של האות דלת. חסר לו. הוא אוכל, הוא שבע, לא חסר לו. מה, איפה הוא עכשיו? עכשיו הוא נקרא שהוא באות ה'. אבל כמה זמן זה יחזיק מעמד? 6-7 שעות. מצב החסרון כל הזמן חוזר ומתעורר. זה דבר אחד. עוד דבר אחד שכתוב בספרי המקובלים, שמצד האור האלוקי שמגיע אלינו, שבעיקר אותו אנחנו רוצים למלות, להתמלות בו כשזוכים, אז זה נרמז באותיות י' כ' ו'. י' כ' ו' זה נרמז באותיות האלה. זה סיבות כמובן מאוד עמוקות, אולי בהמשך נראה את זה, אבל האותיות י' כ' ו', כמו שאנחנו רואים שזה שלוש האותיות הראשונות של השם, י' כ' ו', זה למעשה מבטא, זה מרמז על כל האור האלוקי. אז אם כך, מה אנחנו רוצים לעשות? כשאנחנו באות ד', מה אנחנו רוצים? להמשיך י' כ' ו' ולהגיע לאות ה'. נכון? עכשיו, זה למעשה כל עבודתנו בעולם. כל העבודה שלנו זה באמת מתמצאת בנקודה הזאת. שימו לב, נקודה מאוד מעניינת. איך עם ישראל נקרא? מה הכינוי היותר ידוע שלנו? יהודים. למה אנחנו נקראים יהודים? בעצם. מה? אנחנו צריכים להיות אלה? לא, בפשט, על שם מי אנחנו נקראים יהודים? על יהודה.
יהודה היה אחד מהבנים של יעקב אבינו, ויעקב אבינו ברך את יהודה ואמר לו, יהודה, אתה יודוך אחריך, מעתי, מעתה, כלל ישראל, הבנים שלי, שזה כלל ישראל, לא נקראים שימונים, לא ראובנים, לא יששכרים ולא זבולונים, אלא יהודים. אנחנו כולנו נקראים על שם יהודה. וזה מאוד מעניין גם למה. בעזרת השם, זה מאוד מעניין למה יעקב ברך, בעצם שכולנו נקראים על שם יהודה. שימו לב, בשם של יהודה או בשם של יהודי, כל הסוד הזה בעצם נרמז. בתוך השם נרמז הכל. יהודה, יהוד כיוו, להעיר את זה לדלת ולהפוך את זה לאי. המילה יהודה או יהודי זה בעצם מרמז את כל, על כל העניין הזה, על כל המהלך הזה. זה מה שלכן, לכן אומר רבי נחמן, הילדים הם בני דלת ואי שנים לרמז לנו על כל סדר העבודה הזאת. עכשיו נתבונן קצת בעצם מה זה העניין של הבן והבת. כי למעשה הקפצנים הם לכל אורך הדרך מלווים את הבן והבת. וכל השינויים בסיפור זה בעצם הגדילה של הבן והבת עד שהם מגיעים לחתונה שלהם. הסיפורים שהקפצנים מספרים זה בזמן החתונה של הבן והבת. מי זה הבן והבת ועל מה הם מרמזים? באופן כללי, קודם כל, בפשט הדברים זה מרמז על עם ישראל, עלינו, זה מרמז עלינו. וכמו שאנחנו יודעים, יש בן ויש בת. התורה בראשית, בסיפור בריאת העולם, התורה מספרת זכר ונקבה ברעם. מה זה זכר? על מי זה הולך זכר ונקבה ברעם? בפשטות, בצורה הפשוטה, זה הולך על אדם וחווה. זכר ונקבה. אבל באמת, כתוב שהעניין של המושג הזה, זכר ונקבה, זה משורש וראשית כל העולמות ועד סוף כל דרגין, כל המדרגות, כל המציאות בנויה מזכר ונקבה. זאת אומרת שזכר ונקבה זה לא רק איש ואישה בעולם הזה. זה הרבה יותר רחב וגבוה וגם הרבה יותר נמוך. בחיות אנחנו ודאי רואים שיש זכר ונקבה. אבל אם מי שמכיר קצת בתורת הצמחים, גם בצמחים יש זכר ונקבה. יש צמחים, למשל בתמר, בעץ התמר, עץ הדקל. יש עצי דקל שלא נותנים פירות ויש עצי דקל שנותנים פירות. הזכר לא נותן פירות, הנקבה של הדקל כן נותנת פירות. והוא גם מפרה אותה. יש אבקה שהוא מפרה, הוא מפרה הצמח הזכר מפרה צמח הנקבה. כתוב, אומר הזוהר הקדוש, אפילו אצל מלאכים יש בחינה של זכר ונקבה, ומעל עולם המלאכים יש עולמות יותר עליונים, גם יש זכר ונקבה. זאת אומרת שבעצם הזכר ונקבה, זכר ונקבה שכתוב בבראשית ברעם, זה משורש כל העולמות עד סוף כל העולמות. בכל מקום ומקום אנחנו תמיד נמצא בחינת זכר ונקבה. גם נראה בעולמנו שהנושא של איש ואישה, בן ובת, זכר ונקבה, זה למעשה הנושא שכל העולם עומד עליו. מה המניע הכי גדול של כדור הארץ? אז אתם, מי שיודע קצת בפיזיקה, כדור הארץ מסתובב סביב עצמו, נכון? מכירים את זה, מן הסתם שמעתם, זה סיפור, זה ידוע, נכון? אז שאלתי מישהו, אתה יודע למה כדור הארץ מסתובב? הוא אמר, לא יודע. אמרתי, אני אגיד לך למה, כולם רצים אחרי כל הסוגיה של זכר ונקבה, אז הם מסובבים את כדור הארץ. כל כדור הארץ מסתובב על היסוד הזה. אנחנו רואים, זה כוח שמניע את כל הבריאה, הדבר הזה. השאלה, מה בעצם הפנימיות והעומק של העניין של זכר ונקבה? יש חסרון מסוים בבריאה, והוא יכול להיות נשלם רק על ידי זכר ונקבה. לכן הגמרא אומרת, אדם לפני הנישואים שלו עדיין נקרא חצי אדם. החצי השני שלך חסר, ככה הגמרא. כתוב את זה, הגמרא אומרת את הדבר הזה. השלמות תמיד זה בחיבור ובקשר ובבנייה של החתונה והחיבור של הזכר והנקבה. זה צד אחד להסתכל על הדברים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על זה קצת מבחינה רוחנית יותר, יש יסוד גדול מאוד בדבר הזה. זכר זה כוח בבריאה, ונקבה זה כוח בבריאה. זה שתי מציאויות בבריאה, הזכר והנקבה, וכאשר שני הכוחות האלה הם קיימים בכל נברא. זאת אומרת, בכל אחד מהבנים, הגברים, יש זכר ונקבה, ובכל אחד מהאנשים יש זכר ונקבה. וזה שתי כוחות, זה שתי כוחות פנימיים בנפש של כל אדם. כל אדם יש את הבחינה של זכר ונקבה, וכל העבודה שלנו, כל התורה, כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לעשות שלום בית קודם כל בתוכנו. אנחנו צריכים לעשות שלום בית של הבן והבת שבתוכנו.
הרבה פעמים יש בעיות של שלום בית בין בני זוג. מדוע? כי האדם בעצמו אין לו שלום בית בתוכו, בין הבן והבת שבתוכו. הוא איך הוא יעשה שלום בית עם הבת מבחוץ? בתוכו אין לו שלום בית, אז הוא לא יכול לעשות שלום בית עם הבת שבתוכו. אז כתוב בספרי המקובלים, רבנו אריה הקדוש כותב, שכל התיקון של כל העולמות זה השלום בית בתוכנו, של הבן והבת שבתוכנו. אבל זה קצת צריך להבין בעצם מה הלכה למעשה, מי זה הבן שבתוכנו ומי זה הבת שבתוכנו. כמו שאמרנו, הבן והבת זה כוחות רוחניים. הכוחות האלה מתגלים בכוחות הנפש שלנו. יש לזה מקום יותר גבוה בעולמות רוחניים עליונים, עד העולם האצילות ולמעלה, יש בן ובת למעלה. אבל אנחנו מדברים כרגע בבחינה איך זה מתגלה בתוכנו. איך מצטייר הבן והבת בתוכנו בעצמנו. אז כמו שאמרנו, הבן והבת זה שתי כוחות. יש כוח רוחני שנקרא כוח הבן, ויש כוח רוחני שנקרא כוח הבת. כוח הבן זה למעשה כוח המחשבה וכוח המלחמה שבאדם. זאת אומרת, כי בעולם אנחנו נמצאים בעצם במלחמה. כל דבר, אדם מבין משהו במחשבתו, והוא מבין שזה דבר טוב. הדבר הטוב, זה שהוא הבין שזה דבר טוב, הוא עוד לא קנה את הדבר הטוב. כמה מלחמה צריכה להיות כדי לקנות את הדבר הטוב. נניח, אדם קרא באיזה ספר, שמע שלכעוס זה לא טוב. באמת, זה לא אפילו לפי התורה. זה גם כל פסיכולוג וכל שיטה פילוסופית אומרת שכעס זה דבר שלילי. הכעס זה מחריב את העולם. עכשיו, אדם קיבל את זה. אדם קיבל, כן, כעס זה דבר לא טוב. קיבלתי, הבנתי, רבע שעה, 20 דקות הסבר, הוא הקיף את כל הסוגיה הזאת עם כל הצדדים. זה ההבנה שבתוכנו, שזה עיקר כוח הבן, הבין את זה, שכעס זה לא טוב. אבל, כמה מלחמה צריך עכשיו לא לכעוס? אנחנו יודעים את זה. אני יכול למסור שיחה, כל אדם אומר, לא דווקא אני אישית, כל אחד, יכול למסור שיחה ל-500 אנשים. כמה זה לא טוב לכעוס, אפשר להביא הרבה ראיות והוכחות ונימוקים ודברים, רעיונות עד אין סוף. יכול להיות שרבע שעה אחרי השיחה, אני לא יודע מה אני אעשה לבן אדם שירגיז אותי בו איזה. ועד רבה, ואם השיחה הייתה מוצלחת ומחו לי כפיים, אז עכשיו אני ברומו של עולם, כן? אז עכשיו מישהו בא ומדבר איתי שלא לפי כבודי, זה עוד יותר מעורר את הכעס. מה, אתה לא יודע שמסרתי עכשיו שיחה ל-500 אנשים והם התלהבו מזה? איך אתה לא בעצם מדבר איתי ככה בביטול? תדבר איתי לפי הכבוד הראוי לי. לא דיברת לפי הכבוד הראוי לי, אז אני אראה לך בזה, אני אוכיח לך, ואפשר להרביץ לו ישר בנקודה הזאת. אז זאת אומרת שאדם יכול לדעת אמת מסוימת, והוא יודע אותה כל כך טוב, שיכול להעביר את זה ולהסביר את זה לאחרים, לכתוב על זה ספרים, אבל לחיות את האמת הזאת, לדעת את האמת, אם זה אמת לא מאוד מאוד מורכבת, מספיק יום אחד בדרך כלל. מספיק יום אחד, או אפילו שעתיים הרצאה על האמת הזאת, הבנו. ברוך השם, עם ישראל, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו מבינים את האמת הזאת. אחרי שהבנו את האמת הזאת, 70 שנה אנחנו צריכים להילחם על האמת הזאת. אומרים לבן אדם, מוכיחים לבן אדם, כעס רק אתה מפסיד וכן הלאה וכן הלאה, ועוד 70 שנה, הלוואי שנוכל לא לכעוס אחרי 70 שנה. זה מלחמה של כל החיים. הכוח להבין דברים ולהילחם על הדברים, זה נקרא כוח הבן שבתוכנו. לכן, אמרנו, גם לאיש יש את הכוח הזה וגם לאישה. הבן והבת נמצאים בתוכנו, בתור כל אחד. אז למעשה כוח ההבנה וכוח המלחמה זה נקרא כוח הבן שבתוכנו. זה הבחינה העיקרית של כוח הבן. עוד תכונה אחת של הבן, באמת יש עוד הרבה תכונות, אבל לקחנו את הנקודות העיקריות. עוד תכונה אחת של כוח הבן, הבן שבתוכנו רוצה לתת לזולת. זה מידת החסד. זאת אומרת, הרצון לתת לזולת זה גם כוח הבן שבתוכנו. אז הבן זה ההבנה, זה להבין דברים, זה להילחם על הדברים האלה, וזה הרצון לתת. הרצון לתת לזולת. זה השלוש נקודות, שלוש בחינות שבכוח הבן. הבת שבתוכנו זה עניין אחר לגמרי. זה מציאות אחרת לגמרי. ולמעשה עיקר תיקון העולם זה תיקון הבת שבתוכנו. נסביר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שלעולם אנחנו חסרים. פה בעולם הזה תמיד האדם יהיה חסר. יש לזה סיבות מאוד עמוקות.
שבעזרת השם אנחנו נדבר על זה, זה מובא בכמה מקומות בסיפורי מעשיות, אבל עצם המציאות של בריאת העולם, יש פה חסרון. זאת אומרת, לכן אנחנו תמיד חסרים. מה חסר לנו בעיקר? זה יכול להתבטא בכל מיני דברים מהחסרון, אבל מה בעיקר חסר לנו? בעיקר חסר לנו חיות, שמחה, עושר ותענוגים. הנשמה שלנו צמאה וכוספת ומתגעגעת כל הזמן לקבל חיות, לקבל שמחה, לקבל עושר, לקבל תענוגים. לכן אחד הדברים הכי קשים לאדם, זה יותר מהייסורים, זה שאין לאדם שום חיות, משום כיוון. האדם יכול להשתגע. ברגע שאין לו מספיק חיות, האדם, זה כתוב בגמרא, זה עד כדי סכנה של זה, פסיכיאטרית. כלומר שאדם יכול להיכנס למצוקה נפשית מאוד מאוד חזקה ברגע שאדם נמצא בחסרון. לכן האדם תמיד מחפש כל הדורות, כל הנשמות, כל הבריאה, תמיד תחפש בעצם את החיות. מה ההבדל בין אחד לאחד, בין אדם לאדם, בתכונות שלו? מאיפה הוא יותר נוטה לקבל את החיות? יש כאלה שאוהבים לקבל את החיות מכבוד. מכבדים אותם, הם מתמלים. יש כאלה $10,000 בכיס. אני לא מדבר על העובר בשב. זה הממלא אותם. הייתי לפני כמה שנים, הייתי בלוס אנג'לס, דיברתי שם עם יהודים. אמר לי יהודי, מה זה ככה, זה כפשוטו. הוא אמר לי, הוא לא אמר את זה ככה באירוניה. הוא אמר לי, פה בלוס אנג'לס החיים מתחילים שיש לי בעובר ושב $1,000,000. אז שאלתי אותו, אם אין לך $1,000,000, מה זה? אז הוא אומר, זה הכנה לחיים, זה כיתה מכינה. זה עדיין באיזה, אמרתי לו, איפה אתה נמצא? אמר, ב-$600,000. אמרתי, אז אתה מתקדם. הוא אומר, כן, עברתי את החצי של המכינה, עברתי בזה. יש כאלה שמרגישים, שהכסף זה הכל. כסף זה נותן ביטחון, אם מישהו מפקפק בזה, אפשר לראות את הדולר. In God we trust. מי זה הגוד שהם בוטחים בו? הדולר. במי הם בוטחים? בדולר הם בוטחים. אז יש אדם שמקבל את החיות מזה. יש אדם שמקבל את החיות מאכילה טובה, תאוות של העולם הזה, הצלחות של העולם הזה. כל אחד בעצם יש לו נטייה, בנטייה לפי שורש נשמתו, מאיפה לקבל את החיות. לכן הרמח"ל, שהיה אחד מגדולי ישראל באיטליה לפני 300 שנה, אז הוא כתב ספר ידוע שנקרא מסילת ישרים, והוא כותב שם, בתחילת הספר מסילת ישרים, הרמח"ל כותב, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת, שורש כל הבריאה, המהות הפנימית, היסודית ביותר של בריאת העולם, זה התענוגים. לכן אין מציאות שלא יחפשו תענוגים. ופה מתעוררת השאלה, אם כך, איפה העבודה שלנו ואיפה הבחירה? כי אנחנו מחויבים בחיפוש התענוגים, צריך לדעת. אדם לא יכול להגיד, אני לא מחפש תענוגים. אם אדם אומר, אני לא מחפש תענוגים, אתם יודעים מה הדבר הראשון צריך לעשות? לתפוס לו את היד, למדוד לו את הדופק. אם אתה חי, אתה מחפש תענוגים. אם אתה לא מחפש תענוגים, זה יכול להיות שהדופק שלך ירד. אולי זה סכנת נפשות, זה מתחיל להיות. כי זה המהות של החיים. החיפוש של התענוגים זה המהות של החיים. אז פה מתעוררת השאלה, אם אנחנו מוכרחים בזה, איפה בעצם העבודה שלנו, איפה הבחירה שלנו? הרי דיברנו קודם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, בדרך בחירתם עברו דרך, הרי כל העולם נברא בשל הבחירה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, וזה גם כתוב הרבה בספרים הקדושים, כן, גם עדיין יש בחירה. בחיפוש התענוגים אנחנו מוכרחים, אנחנו חייבים לחפש תענוגים. השאלה מאיפה? מאיפה אנחנו מחפשים את התענוגים? זה הנקודה. האם אנחנו יש באופן כללי, בכללות, בפרטות יש הרבה, אבל באופן כללי, הקדוש ברוך הוא ברא שתי צינורות עיקריים שממשיכים אלינו חיות, שמחה, עושר ותענוג. שתי צינורות כלליים. ושתי הצינורות האלה, הם, אחד נקרא הקדושה ואחד נקרא הפך הקדושה. שימו לב, לא אמרנו גשמיות ורוחניות. כי זה לא ההבדל זה בין רוחניות לגשמיות. יש דברים מאוד גשמיים בקדושה, ויש דברים מאוד רוחניים בצד השני. אלא יש שתי צדדים, יש שתי צינורות עיקריים שנקראים קדושה והפך הקדושה. והקדושה, אנחנו משם מקבלים חיות, אנחנו מקבלים תענוג, מקבלים שמחה, אבל אם כך, מה ההבדל בין זה לזה? מה ההבדל בעצם בין צד הקדושה לבין הצד ההפוך? שניהם נותנים לי את החיות, מה ההבדל בין שניהם? אז כתוב בספרי המקובלים דבר נפלא מאוד.
צינור הקדושה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, צינור הטומאה מרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא. זה כל ההבדל עומד על הנקודה הזאת. ושימו לב, זה לא עניין של דברים גשמיים הם באים מצד הלא טוב, ודברים רוחניים באים מצד הטוב. זה לא כך. יש לנו מצוות בתורה שאנחנו מחויבים בתאווה. יש מצוות של תאווה בתורה, יש מצוות של תאווה. לדוגמה, מצוות של תאווה למשל בתורה, לדוגמה, כתוב, ימת אדם באכילה ביום שישי, ערב שבת, כדי שיכנס תאב לשבת. בשבת יש עניין שיהיה לנו תאוות אכילה. לכן אנחנו ממעטים באכילה בערב שבת, כדי שיהיה לנו תאוות אכילה. למה? כי התענוג של האכילה, מה שאנחנו מתענגים על האכילה בשבת, אז רבי נחמן מוסף בלשון הזאת, אכילת שבת כולה אלוקות. זה הכל קודש. אדם אוכל, אוכל איזה סטייק טוב, כולו באושר, זה מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. למה? כי התורה ציוותה עלינו. אז תדע לך, בשבת. כן, או גם יש מצבים גם בימי חול. רק שבת זה מודגש, זה גם תדירי, זה חוזר הרבה. אבל למשל, אם זה סעודת מצווה באמצע השבוע, גם כן, גם אז זה סעודת מצווה. אם אדם חלש והוא אוכל משהו כדי להחיות עצמו, זה סעודת מצווה. זה גם סעודת מצווה. כסד. לא רק זה. יש שיחה של רבי נחמן בשיחות הרן, שיחה פעילית. אומר, אם אדם קצת עצוב ומדוכדך, והוא יודע שעכשיו הוא יאכל איזה משהו שטעים לו, וזה ישמח אותו, אומר, האכילה הזאת שווה לאכילה של הכהנים בבית המקדש. ככה אומר, זה כמו הקורבנות, היה עניין של אכילת קורבנות בבית המקדש, שזה מכפר עוונות. אז אומר, בן אדם עצוב, בן אדם עכשיו יש לו, קורה, לא, אני לא יודע אם בתל אביב יש עצובים, אבל בירושלים יש עוד כמה עצובים. יש פה יותר עצובים. אז אומר רבי נחמן, באמת זה דבר לא מובן מאליו. אומר אדם עכשיו, יש לו, הוא אוהב שוקולד, עכשיו יש איזה, שוקולד מאוד מאוד טעים, עם מילוי נוגט ועידורים יש איזה. עכשיו אדם יודע, אני אוהב את השוקולד הזה, אני אוכל עכשיו חבילה שוקולד, שוב, אני יוצא מעצבות, אני נכנס לשמחה. יש כאלה מצבים, נכון? זה קורה. הוא אומר, אם אדם אוכל את השוקולד הזה, במטרה לצאת מעצבות ולהיות בשמחה, זה שווה לאכילת הכהנים בבית המקדש. מחפר הבנות בדבר הזה. זאת אומרת שבעצם ההבדל בין שתי הדברים, וזה עמוק מאוד הנקודה הזאת, זה לא גשמיות ורוחניות. מצד שני, אדם ילך, הכרנו, זה בחורה, יום אחד אני דיברתי איתה, לפני איזה שנה וחצי דיברתי איתה, יושבת באודו, יושבת שם ליד איזה הר באודו, ואמרתי שהגורו שם נתן נערה גדולה למקום, קידש את המקום. אז מה זה? זה רוחני, אבל זה מרחק את האדם, מהקדוש ברוך הוא. לכן ההבדל בין שני הצינורות הכלליים, וזה יסוד מאוד גדול. אם זה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, זה בא מצד הקדושה. אם זה מרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא, זה בא מצד הטומאה, הדבר הזה. אז יוצא מכאן, שבוודאי אנחנו חייבים תמיד לחפש חיות. תמיד אנחנו לחפש חיות, תמיד אנחנו לחפש משהו למלות את עצמנו. והבחירה שלנו בעצם, מאיפה אנחנו מושכים את זה, לאיפה אנחנו נמשכים, מאיפה אנחנו משתדלים להמשיך את החיות. כי האדם רואה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מזכה כל יהודי. אחד המרבה, אחד הממית, הוא מזכה כל יהודי. אדם מרגיש לפעמים, הוא קצת לומד, יכול להרגיש שהוא בגן עדן. אדם נפתח טיפה בתפילה, אז אדם מרגיש שזה, פה אני לא רוצה לצאת מהמקום הזה. יש הערה של נועם ותענוג בקדושה כזאת, שכשברגע שאדם מקבל את זה, האדם לא רוצה לעזוב את זה אפילו לשנייה אחת. הוא מוכן, אומר, מה זה העולם הזה לעומת זה? אבל זה מלחמה, אנחנו נלחמים כל הזמן מאיפה בעצם לקבל. ברגע שהכוונה שלנו, זה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז תמיד זה הופך את זה לטובה. אבל זה המקום הזה שצריך ורוצה לקבל חיות, לקבל תענוגים, לקבל שמחה, המקום הזה זה נקרא כוח הבת שבתוכנו. למעשה, מה זה השלום בית בתוכנו? השלום בית הפנימי, שהבן שבתוכנו לומד מאיפה
באמת ממשיכים את החיות האמיתית, את התענוג האמיתי, את השמחה האמיתית, מה מפריעים, והוא מוכן להילחם על זה, והבן שבתוכנו מלמד את הבת שבתוכנו בעצם את האמת. הבת לא יכולה לדעת את האמת, זאת אומרת, הבת הפנימית שלנו, היא לא יכולה לדעת את האמת, היא רוצה תענוג. היא אומרת, תשמע, לא מעניין אותי. היא אומרת לבן, היא רבה איתו, זה בעיות שיש לו בית. לכן האדם יש לו פיצול אישיות, המריבות הפנימיות בתוך האדם. הבת צועקת, אני רוצה חיות ותענוג. אתה לא נותן לי חיות ותענוג, אז אני רוצה, תן לי גט. מה זה גט? אבל אנחנו בתוך גוף אחד, מה אכפת לי? בוא נחזור בחזרה למעלה, אני רוצה בן אחר, אני לא רוצה באיזה, הצד של זה. אני רוצה חיות ותענוג. הבן צריך ללמד את הבת שבתוכנו. מה? זה קשור לזה, זה קשור לזה מאוד, כן. זה מאוד קשור. השורש של השכל והרגש זה אחד השורשים של זה, כן, בהחלט. ולכן אנחנו רואים באמת, כשאדם רוצה משהו, מאוד מאוד רוצה, אם זה ברגש או בתאווה, הוא לא שומע כלום. בן אדם זה, הוא מוסר את הנפש על זה, הוא לא יכול. כי כוח הבת זה המציאות של הרצון והצורך לקבל תענוג, והבן צריך ללמד את הבת. הבן צריך כל מה ללמד את הבת, מהו התענוג האמיתי, מה החיות האמיתית, צריך גם סבלנות. זה כלפי עצמנו, הפיצול אישיות שיש בתוכנו, המריבות שיש בתוכנו, זה צריך סבלנות לזה, כי זה לא ביום אחד. גם אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם באופן כזה, וזה שאלה גדולה. קודם כל הוא נותן לאדם, קודם כל להרגיש את התענוגים של העולם הזה. ומוריד, ונותן, לא מוריד, הוא נותן לאדם לרדת, תרד. בן אדם יורד ומתבלבל ומסתובב בכדור הארץ סביב ה-42,000 קילומטר, ההיקף של כדור הארץ, מסתובב בהיקף הזה, זה מסתובב, מחפש בעצם מה מניע אותנו, לפני שאנחנו יודעים איזה נקודת אמת, מה מניע אותנו? חפשים חיות, הבת מחפשת חיות והיא מניעה אותנו. ואז המהלך של הקדוש ברוך הוא, זה שיום אחד פתאום הוא שולח ניצוץ לאדם ואומר לו, תשמע, תתחיל להתבונן בדרכים שלך, תתחיל לחשוב על הדרכים שלך. השאלה פה, לכאורה, זה לא הוגן. למה זה לא הוגן? נתת לי להתבלבל כל כך הרבה ופתאום אתה, עכשיו אתה קורא לי, פתאום, עכשיו אתה אומר לי, אחרי שהבת שלי כבר התבלבלה כל כך בעולם הזה, פתאום עכשיו, אחרי שהתרגלה כבר, מילא לא הייתה מתרגלת, בוא אתה, באמת, שיהיה פר, הוגן. זה, את הצד הזה לא הכרנו, את הצד הזה לא שהכרנו, היינו זה, רבנים גדולים שם בצד השני של המתרס. עכשיו אתה פתאום מעורר אותי ואתה אומר לי, רגע, יש פה בעצם בירור? לכאורה, אחרי שהתרגלנו כל כך הרבה לצד הזה, פתאום אתה מעורר את זה? השאלה כלפי הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לנו את זה ככה? אתה תתחיל שזה יהיה הוגן, מההתחלה הוגן. אבל פה רואים, צריך לדעת כלל מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אדם שהלך והתבלבל הרבה בעולם הזה, וזה הדור שלנו, כן, זה לא סוד הדבר הזה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא נתן לו 20, 30, 40, 50 שנה להתבלבל, זאת אומרת, ואז הוא עורר אותו, זאת אומרת שלאדם הזה יש כוחות נפש כל כך גדולים שיכול להתמודד עם כל ההרגלים שהוא התרגל. וזה לא מובן מאליו, זה לא כל אחד יכול. בספרי המקובלים כתוב שמי שיורד לעומק עומק רצונות ותאוות העולם הזה, זה הנשמות הכי גבוהות שיש. למה? כי אם זה לא יהיה נשמות מאוד גבוהות שיש להם כוחות נפש עצומים, הם לא יוכלו לקום מהמקום הזה. זה בהכרח. לדוגמה, עכשיו זה גם העניין של פרשיות השבוע, כתוב בפרשת השבוע, של השבת הקרובה, פרשת תולדות, פרשת תולדות זה פרשה שכוללת את כל הדורות. זה סיפורי מעשיות, הפרשה הזאת. היא כוללת את כל הדורות. אז כתוב שרבקה הייתה בהיריון, והתרוצצו הבנים בקרבה. מה זה והתרוצצו הבנים בקרבה? היא גם לא הבינה בהתחלה. היא לא ידעה שיש לה תאומים, אז היא חשבה, וואי, איזה תינוק יש לי. קודם כל, כל הזמן מריבות בפנים. היא לא ידעה למה זה, מי משתולל שם בתוכה. כתוב שהיה לה צער גדול. רק דבר נוסף, היא הייתה עוברת ליד בית מדרש, הייתה רואה שהתינוק רוצה לצאת. הייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, הייתה רואה שהתינוק לצאת. אז היא אומרת, איזה תינוק זה? עם פיצול אישיות? שיחליט, מה רוצה? ואז, אתה רוצה ללכת לבית מדרש? ללכת לבית מדרש, אתה רוצה ללכת לעבודה זרה, ללכת לעבודה זרה. מה זה השיגעון הזה? אז כתוב בפרשה, ותלך לדרוש את השם. אכל הנביא, שהיה באותו הדור, בישיבת שם ועבר, אכל לדרוש את הנביא.
מה קורה? איך זה יכול להיות? אז הוא אמר לה, שתי בנים בבית נח. ושתי בנים אלה זה שורשים של כל העולמות, של כל האומות, יעקב ועשיו. יעקב שורש אחד, עשיו שורש שני. לכן המילים והתרוצצו, הבנים בקרבה, זאת אומרת הבנים בקרבה, זה רש"י כותב, שתי פירושים. אחד היה מלשון לרוצץ, מה זאת אומרת לרוצץ? עשיו רוצה לרוצץ ליעקב את הראש, יעקב רוצה, הם רבו מהעיבור הם רבו. זה בעיה של שלום בית שהייתה עם האחים מהרגע של ההיריון. דבר נוסף, והתרצו מלשון ריצה, יעקב רוצה לצאת לבית מדרש, עשיו רוצה לצאת לבית עבודה זרה. פה מתעוררת, כל זה כתוב בפרשה שלנו. פה מתעוררת שאלה מאוד גדולה, שאלה מאוד גדולה. עובר אין לו בחירה. נכון? ברור, אף אחד לא תובע, אין עבירות אצל עוברים. אדם שהוא בהיריון, אין לו בחירה. לכאורה, מה הטענה נגד עשיו שהוא רשע? אתה רואה שכל התורה משבחת את יעקב שהוא צדיק, מגנה את עשיו שהוא רשע. לכאורה, מה זה לא פייר? למה? אתה רואה שהם היו עוברים, יעקב רוצה לצאת לבתי מדרש, זאת אומרת יש לו את הנטייה לטוב, עשיו יש לו את הנטייה לרע, אז מה אתה רוצה? אז הוא הלך לטוב והוא הלך לרע. לכאורה זה לא הוגן בכלל לבוא בטענה כנגד עשיו. השאלה הזאת זה שאלה שהרבה מפרשים שואלים את השאלה הזאת, זו שאלה מאוד מאוד עמוקה, שאלה הזאת. יש ספר שנקרא היכל הברכה. לפני 150 שנה היה באירופה, הרבי מקומרנה, הוא היה אחד מגדולי המקובלים בדורו, הרבי מקומרנה. הוא כותב שם דבר נורא מאוד, הרבי מקומרנה. הוא אומר, עשיו בשורש שלו היה גבוה מיעקב אבינו פי אלף. ככה הוא כותב, שעשיו היה פי אלף יותר גבוה מיעקב. ואז מה? אז מה זה העניין הזה של הפי אלף? הוא מסביר, הוא אומר, על יעקב כתוב, יעקב איש תא ויושב באוהלים. על עשיו כתוב, איש שדה יודע ציד. יעקב, הנטייה שלו זה לשבת באוהלה של תורה, ללמוד תורה, לקיים מצוות. עשיו הוא אדמוני, נכון? ג'ינג'י. זה כולו היפראקטיבי. הוא רץ לכל המקומות, לכל השיגונות, הוא רץ לשם. אומר הרבי מקומרנה, מתחילת בריאת העולם יש שני מסלולי תיקון. יש נשמות שתיקונם זה איש תם יושב אוהלים. הוא יושב, לומד תורה, הוא מתפלל, מקיים מצוות, הוא מתקן את העולם. אבל חייב להיות נשמות שיורדות לבתי עבודה זרה, ובלכותי מורן כתוב גם לכל המקומות, הלשון של רבי נחמן, הבתי עבודה זרה והמקומות המטונפים. חייבים לרדת לשם, לא יעזור להם שום דבר, כפייה דתית. חילונים צועקים על החרדים, כפייה דתית, אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, אתה עושה לנו כפייה דתית? מה זה כל הכפייה הדתית הזאת? מחייבים יהודי, יהודי זה הנשמה הכי קדושה בעולם, חייבים אותה ללכת לשיגונות של העולם הזה. וזה כפייה דתית. אז אומר הרבי מקומרנה, עשיו היה שורש כל הנשמות, שורש כל הנשמות של הירידה. אבל הוא היה כל כך גבוה, עשיו, והוא יכל לתקן את כל המקומות של עבודי עבודה זרה. מה זאת אומרת? ללכת למקומות לא טובים, לטעות שמה, להתבלבל שמה, ויום אחד, הקדוש ברוך הוא נותן לו ניצוץ, יום אחד הוא קם על הרגליים ואומר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. הוא יגלה את האלוקות גם במקומות האלה. זה בשורש יעקב לא יכול לעשות. זו הייתה העבודה של עשיו. לכן עשיו הוא אדמוני. אדמוני, ידוע, זה הגבורות, זה האש הפנימית, זה הבחינה של האדמוני. ועשיו היה צריך לתקן את כל הבחינה הזאת. אומרים חז"ל, עשיו ידע את זה, הם היו חכמים, זה לא פשוט. אבא שלהם זה היה יצחק אבינו, סבא שלהם היה אברהם, אברהם גידל את עשיו ואת יעקב ועשיו. הם היו בזה, הם היו לומדים תורה אצל אברהם אבינו, יעקב ועשיו. הוא ידע את כל זה, וכתוב שכשהם היו בני 15, אז יעקב ראה ואיבז עשיו את הבכורה. מה זאת אומרת? ביזה את הבכורה. את מה הוא ביזה בעצם? אתה אומר לי שאני צריך ללכת למקומות לא טובים ולקדש אותם? שאני הולך למקומות לא טובים, טוב לי שם, אני לא רוצה לקדש שום דבר. תן לי להישאר פה. לא, אין לי שום עניין לקדש את זה. הוא ביזה, לא רצה לעשות את העבודה הזאת עשיו. אבל אתה חייב, זה התיקון שלך. אומרת התורה מגלה, עשיו לא רצה לעשות את העבודה הזאת, הוא ביזה את העבודה הזאת. זאת אומרת, את מה הוא ביזה בעצם? את העבודה של המלחמה,
להילחם, שאפילו שמתגבר עליי היצר הרע ויש לי מלחמות, אז אני נלחם. מצליח, לא מצליח, זה הקדוש ברוך הוא יחליט. אבל אני משתדל. עשיו אומר, אני לא רוצה להשתדל. לכן באותו יום, כשהם היו בני 15, עשיו עשה 3 עבירות מאוד קשות. הרג בן אדם ובעל נערה מאורסה ועוד דברים. עבד עבודה זרה. יעקב אבינו ראה שעשיו ביזה את הבכורה ולא רוצה לעשות את העבודה הזאת. יעקב אבינו למעשה קנה מעשיו את הבכורה, תעצר לדעת, הוא עשה מסירות נפש מאוד גדולה יעקב אבינו. למה? כי זה לא היה ממהותו העבודה הזאת, יש לו עבודה אחרת. אבל הוא ראה שעשיו לא עושה את העבודה הזאת, הוא קנה ממנו את העבודה. זה העומק של הדבר, ויקנה ממנו את הבכורה. מה הוא נתן לו? לחם ונזיד עדשים. תראו נראה, זה, כל הסודות יש בלחם ונזיד עדשים. הוא רצה שישפוך לגרולו, לא? סליחה? הוא רצה שישקיע אותו בזה, לא? כן, כן. יכול רק לסוף עוד הרב? הליתן אינה מן האדום האדום הזה. תשפיע לעשיו אדומים. לא יודע, יש כדורים אדומים, אני לא יודע, אבל הוא רצה עכשיו, עזוב אותי עכשיו, עזוב אותי מהעבודה רוחנית. תן לי להתענג ולחיות בלי שום איזה, בלי שום חשבון. הוא לא רצה לעשות את העבודה הזאת. ברגע שהאדם נדבק בצד השני, אז הוא מאבד את המצפון. באמת ליהודי קשה להבין את זה. כי אנחנו, מטבענו, כי ברוך השם, אנחנו בני יעקב, מטבענו יש לנו מאוד מצפון. אבל יעקב, למעשה יעקב, הוא קנה את הבכורה, הוא עשה מסירות נפש מאוד גדולה, כי זה לא היה מטבעו של יעקב אבינו, העבודה הזאת. הוא אמר, אין ברירה, אז הוא קנה את זה. עכשיו, יעקב אבינו לא ידע שזה היה, עסקת חבילה. קנית עוד כמה דברים. כשקנית את הבכורה, קנית עוד כמה דברים. תכף נראה מה זה. אז זאת אומרת שמעכשיו, מאז הקנייה, למעשה, עם ישראל צריך לעשות את, אין את העבודה של יעקב ואין את העבודה של עשיו. מי בעצם אחראי על התיקון העבודה של עשיו? מי זה אחראי על זה? על מה כתוב על עשיו? והיצא הראשון בהולדה, והיצא הראשון והנה הוא אדמוני. ככה זה כתוב בתורה. מי זה האדמוני השני בתנ״ך? דוד המלך. באמת ששמואל הנביא, נשלח למשוך את דוד המלך להיות מלך, אז אישי, אבי דוד, בכלל לא חשב להביא אותו. בכלל לא הייתה לו אבא אמינה, שמואל בא ואמר לו. עכשיו, כולם ידעו, שמואל היה הנביא השני במדרגתו בכל הדורות. רק משה רבנו קיבל נבואה ממקום יותר גבוה משמואל הנביא. לכן הוא גם נקרא הרועה, שמואל הרועה. מה זה הרועה? על שם הראייה הרוחנית שלו. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לאישי ותמשוך את אחד מבניו למלך. והסימן יהיה, תיקח כלי עם שמן, תשפוך. מי שישפך עליו השמן זה המלך. לאישי היו 8 בנים. 7 בנים פאר המשפחה. כתוב שהם היו מאוד נעים וגבוהים וצדיקים וחכמים. אבל מה לעשות? היה לו שבבניק בבית. השמיני היה שבבניק. דוד המלך. דוד היה שבבניק. במדרש כתוב, דוד המלך תרבות רעה בבית ישי. היה, עכשיו, היה משהו, היה איזה בעיה. נשבר חלון, זה כתוב בחז"ל. נשבר חלון בבית לחם, היו גרים בבית לחם, היה נשבר חלון. לאף אחד לא היה אפילו אבא אמינה. כבר יודעים מי שבר את החלון. דוד, למה עשית את זה? דוד אומר, אני מצטער, מוציא כסף ומשלם. אפילו לא רק זה, הוא אפילו לא היה גר בבית. היה לו דיר, היה גר בדיר. עכשיו, ששמואל בא ואמר לישי, הקדוש ברוך הוא שלח אותי למשוך את אחד מהבנים שלך למלך, אז ישי בכלל לא הביא את דוד, בכלל לא הייתה לו אהבה אמינה, לא יכול להיות השבבני כזה. יותר טוב שגם שמואל לא ידע שיש לי שבבני כזה בבית. עברו 7 בנים, וזה לא נשפך השמן, השמן לא נשפך. אז הוא אמר לו, השמואל אמר לי, ישי, כבודו, אני מאוד מעריך אותך, אתה אדם מאוד צדיק, מאוד חשוב, הוא אומר את זה לישי. אבל הקדוש ברוך הוא לא טעה, הוא אמר אחד הבנים שלך. אומר לו, מה אומר לו, ישי? אומר לו, עוד נער קטן לנו בדיר. יש לי עוד איזה נער קטן, אבל זה שבבניק, איך זה יכול להיות? אומר, תשמע, תשאל, יש לך 1,000 קושיות, תביא אותו, אין ברירה. זה שליחות של הקדוש ברוך הוא. שדוד הגיע, שמואל הנביא ישב על הכיסא, ודוד הגיע, כשהוא ראה את דוד, הוא נבעל,
הנביא הכי גדול, חוץ ממשה רבנו, הנביא הכי גדול, הוא ראה את זה. הוא ראה אותו, הוא נבעל. מה הוא אמר? זה עשיו. זה שופך דמים, האדמוני הזה, השם מרחם. את זה אתה רוצה, זה יהיה מלך על ישראל? הדבר הזה? מה הוא ראה? את עשיו הוא ראה. כי זה האדמוני וזה האדמוני. זה לא רק שהוא ראה אותו, זה לא בגלל שהוא סתם ג'ינג'י. שמואל הנביא שיש לו ראייה רוחנית, ראה שאת כל הטבעים וכל המידות של עשיו יש לדוד המלך. אז הוא נבהל מזה. מה הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל? קום על רגליך. משיחי בא ואתה יושב, משיח השם בא, קום על הרגליים שלך. אתה חושב שהוא אדמוני? נכון, הוא אדמוני. אבל הוא אדמוני עם יפה עיניים. מה זאת אומרת אדמוני עם יפה עיניים? דוד, יש לו את כל היצרה של כל העולם, דוד. הוא היה כולו אש ובדינמית וגבורות ותאוות, הכל היה לדוד המלך. אבל למה הוא נקרא מלכה משיחה? כי דוד המלך כל החיים שלו שיעבד את כל הכוחות שלו לקדוש ברוך הוא. והיה לו מלחמות, זה לא... דוד המלך לא היה לו חיים קלים. זה גם לא רק מצד שרדפו אחריו, גם מצד היצרה שלו. הוא נלחם כל החיים שלו עם היצרה שלו, דוד המלך. זה שהיום מבזים את דוד המלך, הוא אמר, זהו, נגמור עכשיו את הסיפור, עד הסוף. זה יום אחד, וזה התיקון של עשיו. דוד הוא השורש של התיקון של עשיו. למה? כי עשיו, נכון, יש לך מידות, יש לך תאוות, יש לך שיגעונות, אתה כולך אש ודינמית, ואתה רוצה ללכת לבתי עבודה זרה, אתה רוצה ללכת לכל ההפקרות של העולם. וגם דוד היה לו את זה, אבל דוד כל הזמן נלחם. כל הספר תהילים זה המלחמות של דוד המלך. זה כאילו קשור לתחינות של משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. כן, כן, בוודאי. כן. זה מאוד שייך לעניין של יוסף ודוד ושני המשיחים. בוודאי, כן. ומשיח בן דוד, איך הגמרא קורא למשיח בן דוד? הגמרא וגם הזוהר, איך הם קוראים? כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיק ח', הגמרא אומרת, רב נחמן שאל את רבי יצחק, ראית את ברנפלי? מה זה ברנפלי? בתרגום בין הנפילות. אחד שכל הזמן נופל. ראית אותו? שואל אותו רב יצחק, שואל את רב נחמן, מי זה ברנפלי? אומר לו משיח. אומר לו, למשיח אתה קורא ברנפלי? אומר, כן, הרי כתוב, סוכת דוד הנופלת. היא כל הזמן נופלת, סוכת דוד. למה היא כל הזמן נופלת? כי הוא כל הזמן צריך לברר בעצם מהאגרופים הכי חזקים שהוא מקבל, איך לקום על הרגליים עוד פעם. מכל המלחמות, עוד פעם לקום על הרגליים. מה? ירצה, לא ירצה. כפייה דתית. זה הכפייה הדתית האמיתית, צריך לדעת. דוד המלך רצה את זה. כתוב, אתה יודע, לפעמים מדברים על זה, כך וכך, צריך להבין. באמת, היה לו מלחמות עצומות ונוראיות. אבל למה דוד המלך נקרא מלכה משיחה? וזה סוד תיקון העולמות? לא שלא היה לו מלחמות, אלא בגלל שהוא נלחם את המלחמות. ולא שתמיד הוא הצליח. הנקודה היא זה המלחמה. כתוב בגמרא, במסכת מגילה, הגמרא מספרת שהיה שנתיים, דוד המלך היה מגיל 28 עד גיל 30, הוא ברח משאול. זו הייתה התקופה של הבריחה. ואז רוב הזמן הוא היה באזור בארץ שנקרא דרום הר חברון. מי שמכיר קצת את האזור הזה, דרומית לחברון. יש שם מקום מאוד מאוד יפה, מקום מאוד מיוחד שם. מי שיכול ללכת להתבודד שם, אז הוא הולך בשבילים של דוד המלך שם. זה הכל שבילים של דוד המלך, האזור הזה. אז דוד היה עם אנשים, איזה אנשים? כתוב, בספר שמואל כתוב, כל השבורים היו מצטרפים לדוד המלך. הוא היה הרבה של כל השבורים, דוד המלך. אז מראי נפש ושבורים. ככה זה הלשון. אבל הם היו גיבורים, הם היו גיבורים. היה שם יהודי במקום, ביישוב שנקרא מעון, דרך אגב, יש היום את היישוב הזה, מעון שם, זה דרומית לחברון, והיה שם יהודי שקראו לו נבל הכרמלי. והוא היה אדם מאוד עשיר, שהיו לו הרבה עדרים. עכשיו דוד המלך היה מסתובב בשטח. דוד המלך השנתיים האלה ישן בשק שינה בערים. זה היה המציאות של דוד המלך. ובגלל שהוא ממילא כבר מסתובב בשטח, היו באים גנבים לגנוב מנבל הכרמלי, הוא תמיד היה שומר על העדרים שלו. לא בשכר, לא בתור תפקיד, מצד מידת החסד. פעם אחת קרה שדוד המלך, זה היה לפני ראש השנה, הוא והיה עם
עשרות אנשים, הם נשארו בלי אוכל ובלי שתייה. אז הוא שלח שתי אנשים שלו לנבל הכרמלי, ואמר לו, אני מבקש לך, תביא לי אוכל ושתייה לראש השנה, ואחרי ראש השנה אני אחזיר לך את זה. זאת אומרת, זה לא במתנה, הוא לא ביקש ממנו צדקה. הוא ביקש ממנו, תיתן לי את זה רק לזה. אבל נבל הכרמלי, כשמו כן הוא, נבל הכרמלי, אז הוא, שבאו אליו האנשים של דוד, אז התחילו לבזות אותו. מי זה בן ישי? עבד, מורד במלכות, וכן הלאה, ביזה אותו, ביזה אותו מאוד. באו שני האנשים האלה ואמרו את זה לדוד. אתה יודע מה אמר דוד המלך? דוד המלך אמר, עכשיו אני הולך אליו. אני לא הולך להרוג אותו, אני משתין בקיר לא ישיר לו. מה הכוונה משתין בקיר אני לא ישיר לו? את הכלבים שלו אני הולך להרוג. לא רק אותו, אני ארוג גם את כל הכלבים שלו, אני ארוג. דוד המלך, זה אדמוני. אמר לאנשים שלו, עכשיו אנחנו הולכים להרוג אותו, דוד המלך, את נבל הכרמלי. אחד האנשים של דוד המלך ידע שזה טעות, טעות, והלך ואמר את זה לאשתו של נבל הכרמלי, קראו לה אביגיל, והייתה אישה מאוד מאוד חכמה. הייתה אישה מאוד גדולה. מה היא עשתה? היא אמרה, קודם כל, דוד צודק. ברעיון, דוד צודק. מה היא עשתה? העמיסה 10 חמורים, מלאים שתייה ואוכל, ומיד לקחה את זה והלכה לדוד המלך, לתת לו את זה. היא ידעה איפה הם נמצאים, קודם כל שייתן, מה היא שלא ירוג אותו. הגמרא לא מתביישת לספר. בשעה שאביגיל הגיעה לדוד המלך, כתוב שהייתה אחת מהשבעה נשים הכי יפות בעולם, אביגיל. אז שהיא ירדה, היא באה לחמור, היא תורם השרוול שלה. הדוד ראה את זה, אמר לה, תבע אותה לדבר עבירה. את אביגיל, עכשיו נחשוב, זה לא פשוט, היא הייתה אשת איש, שאנחנו יודעים שלפי התורה זה אחד הדברים הכי חמורים, אשת איש. חז"ל לא מתביישים לספר לנו שדוד המלך תבע אשת איש לדבר עבירה. מה היא אמרה לו? היא אמרה לו, שתי דברים אני יכולה להגיד לך. דבר אחד, אם אנחנו נהיה ביחד, אין לך עולם הזה, אין לך עולם הבא. מה, תחזור לעצמך, כאילו. תחזור לעצמך. דבר שני, אמרה לו, אתה רוצה להרוג את בעלי, נבל הכרמלי. קודם כל, אתה צודק שהוא נבל. בסדר, זה אני מסכימה איתך, הסכימה איתו. אבל אסור לך להרוג אותו. אמר לה, למה אסור לי להרוג את נבל? מותר לי להרוג אותו. למה דוד חשב שמותר לו להרוג את זה? יש הלכה. יש הלכה שההלכה אומרת, מלך דן יחידי. מה זאת אומרת מלך דן יחידי? מלך לא צריך סנהדרין. אם יש מישהו שמורד במלכות, מורד במלכות זה לפגוע בכבוד המלך. זה, כל פגיעה בכבוד המלך, על פי התורה זה מאוד חמור לפגוע בכבוד המלך. מי שמורד במלכות, מותר למלך לדון אותו יחידי למיטה. הוא לא צריך בית דין. דוד המלך אמר לה, הוא פגע בכבודי, אני קיימתי את ההלכה, מלך דן יחידי. אביגיל אמרה לו, כבוד המלך, אני רוצה להעיר לך הערה בהלכה. נכון שיש הלכה של מלך דן יחידי. מתי למלך מותר לדון יחידי? רק שרוב עם ישראל כבר הכירו במלכותו. היא אומרת לו, אתה תהיה מלך. אתה תהיה מלך על כל ישראל, אבל עוד לא הגיע הזמן. כרגע רק שבט אחד יכירו בך, שבט יהודה. שאר השבטים לא יכירו בך, אסור לך להרוג אותו. אז תראו, גם תובע אותה לדבר עבירה, היא אומרת לך, לא, אז היא אומרת לו, לא לך עולם הזה, עולם הבא. גם היא מתקנת אותו בהלכה. היא אומרת לו, כבודו גם טעה בהלכה. איזה ביזיונות, הוא יקבל. מה הוא אומר לדוד המלך? ברוכה את לשם. הוא מברך אותה שהצלת אותי משתי הטעויות האלה. איזה ענווה. אתה מכיר גבר שבדור שלנו שהיה מברך אותה? שתודה שהיא לא יצאה פה עם איזה אגרוף. זה במצב כזה. דוד המלך, מהענווה שלו, מברך אותה. אז אביגיל אמר לו, היא הלכה ואמר לו, אל תשכח את אמתך. אל תשכח שצלתי אותך. מה התכוונה? אומרת הגמרא, היא רצתה להתחתן איתו. אבל אמר, עוד לא הגיע הזמן. אני נשואה. באמת, תוך כמה ימים בעלה מת משמיים, לא זה. מת משמיים, חצי שנה אחרי זה התחתנה איתו. והיא זכתה להוליד מדוד את הבן הכי חכם של דוד. אף על פי שכתוב על שלמה, אבל בתורה היה לו בן שקראו לו כלאב, כלאב, והוא היה הבן של דוד ואביגיל. וכתוב שהוא היה החכם הכי גדול בתורה. אנחנו רואים, ויש עוד הרבה סיפורים על דוד, אתה רואה שדוד כל הזמן זה במלחמות. זה במלחמות, כי הוא צריך לתקן את האדמוני של עשיו, ולא נכשל דוד, הגמרא אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. כל השורש של הבעלי תשובה זה דוד המלך.
זה משיח בן דוד, הוא השורש, דוד ומשיח בן דוד, הוא השורש של הבעלי תשובה, והעניין של הבעלי תשובה זה בעצם העבודה של עשיו. כל בעל תשובה זה הבחינה של העבודה של עשיו. זאת אומרת שאף אדם לא הולך לעשות עבירה כדי לעשות את התיקונים של עשיו. לא, אסור לעשות, ללכת. אדם לא יכול ללכת להגיד, אני הרי אני הולך עכשיו לאיזה מקום כדי לעשות עבירה, כדי לתקן את עשיו. זה אסור לעשות את זה. אבל הקדוש ברוך הוא כבר יודע מי צריך לעשות את זה. הוא שולח את הנשמות, הקדוש ברוך הוא שולח את הנשמות, ואז האדם הולך בלי ידיעה. בלי ידיעה, או גם אם יש לו איזה ידיעה, אז יש עליו כפייה. אני מתגבר עליו היצר, משגעים אותו, כמו שרואים אצל דוד, שהתגבר עליו היצר, ואז שהוא הולך למקומות האלה, האדם הולך למקומות האלה, ברגע שהוא מתעורר בתשובה, הוא מתקן את כל המקומות האלה. ואז התיקון שעושה, לכן הגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. למה? כי הצדיק הגמור לא יכול לעשות את התיקון שעושה הבעל תשובה. זה להפוך את המקומות הכי רחוקים לגלות שגם שם יש קדושה במקומות האלה. באמת, פה יש איזו שאלה, נקודה מאוד עמוקה, לא נעריך בזה. באמת שאלה אפילו על עצם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא מהלך כזה? בסדר, יש מלחמה בין הטוב ובין הרע, אנחנו יכולים להבין. אבל אנחנו רואים שיש מציאות של ירידה רוחנית מאוד גדולה, שעד כדי כך שהנפש של האדם כבר מתרסקת מרוב הירידה, ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נותן את הירידה הזאת. מה בעצם הרווח בזה? זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא עושה? והרי כל מה שהוא עושה זה ודאי רק בשביל רווחים, זה רק לטובות גדולות מאוד. אז למה הקדוש ברוך הוא באמת עושה את זה? והשאלה בעיקר על הדור שלנו. אז אנחנו רואים בדור שלנו, זה כל הדור. זה נפתח פה כל הדרכים, כל האפשרויות. ומה זה נפתח? כמו שאמרנו, זה כפייה. כופים עלינו את כל המציאות הזאת. ובאמת שאלה לקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה את זה? למה אתה מביא אותנו לכל המציאות הזאת? גם צריך להיות בחירה בין הטוב והרע. אפשר לעשות את זה גם יותר מתון. לא צריך היה לפתוח עכשיו את כל המקומות האלה. אז כתוב בספרי המקובלים וחסידות, כתוב נקודה מאוד עמוקה. כשאדם עובר את כל הירידות האלה, יש מקום שאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך ביטול גמור. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים, כי גמול עלי אמו, כי גמול עלי הנפשי. הרני מוטל לפניך כגולם. אתה מרים לי את היד, אתה מנשים אותי, אתה מחיה אותי, כל דבר זה בעצם, זה רק ממך. המקום הזה, זה כשאדם יורד ועולה מהמקום הזה, הוא זוכה להשיג בעצם את הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא של תינוק. ולמה? כי המצב הזה מביא את האדם למציאות של חוסר אונים. לכן גם הדור שלנו שמברר את המקום הזה, זה נקרא השער החמישים של הטומאה. והשער החמישים של הטומאה זה מקום שאדם חסר אונים. מה זה החוסר אונים הזה? האדם זהו, הוא איבד את היכולת להנהיג את עצמו, הוא איבד את היכולת לשלוט על המציאות שלו, יש כוחות יותר חזקים ממנו שמנהיגים אותו. עכשיו, באמת, זה המצב הכי לא נעים לאדם, שאדם איבד את השליטה על עצמו. איך היום אנחנו קוראים לזה? בגלל שזה הדור שלנו, צריך לעבור את זה, אז יש מושג לזה. איך קוראים לזה? זה אונס, נכון, זה באמת אונס. אבל איך קוראים למציאות הזאת שאדם איבד את השליטה על עצמו? בסדר, זה גם נכון, אבל נגיד, לא, אדם שעוד לא נקרא פסיכי. מאוד מקובל, מחור. מה זה מחור? בוא נדמד במילה מחור. מה זה מחור? מחור זה בן אדם שאם לא יהיה לו איזה נס, סייעתא דשמיא מאוד גדולה, אז למעשה הוא לא יכול לשנות, הוא לא מנהיג את עצמו. אותו דבר שהוא התמכר לו, שזה יכול להיות היום, ברוך השם זה רב גווני, רב גווני הדבר הזה, לא חסר, כן. ובעצם הדבר מנהיג לו את החיים, לא הוא מנהיג את החיים שלו. נניח שההתמכרות שלו זה עוגת קצפת בארבע אחר הצהריים. יש כזה, יש התמכרות לעוגת קצפת. עכשיו לא תיתן לו את עוגת קצפת בארבע אחר הצהריים, מה קורה לו בארבע וחמישה? מה? קריז, בדיוק, שיגון, הוא מקבל שיגון. שימו לב כמה לומדים פה על תכונות הנפש של האדם מתוך זה.
זאת אומרת, הנפש היא כל כך עדינה ורגישה, שהיא מקבלת הנאה ממקום מסוים, וזה הבת שבתוכנו, היא מקבלת הנאה, ברגע שאם היא התרגלה לזה, כל שכן התמכרה לזה, האדם לא מקבל את זה, הוא נכנס לשיגעון. זה משהו פנימי בנפש שלנו, כל כך עדין ורגיש, שלא יכול בעצם לסבול את החסרון של מה שהתרגלנו. וכל זה, בדור שלנו זה נפתח. יש לי ידיד שהוא אחד המומחים הכי גדולים בטיפול, בהתמכרויות. הוא אמר לי, היום ההתמכרויות לפלאפונים, לאינטרנט, לאפליקציות, יותר קשה מסמים ואלכוהול. הרבה יותר קשה, הוא אמר לי. הוא מטפל במצבים כאלה. זה מאוד קשה, ויש, ברוך השם, יש הרבה היום כבר התמכרויות בכל הגוונים, בכל הזה. בעצם, שוב פעם, נשאלת שאלה על הקדוש ברוך הוא. למה אתה נתת למציאות הזאת לקרות? מצד אחד עשית אותנו כל כך רגישים, מצד שני, פתחת כאלה פתחים, התמכרנו אליהם, אז מה אתה רוצה מאיתנו? אתם יודעים, שאדם הוא מכור, עכשיו מכור זה לאו דווקא המכור החברתי. בעצם כולנו מכורים באיזשהו מקום, לאיזשהו גאון או לאיזשהו מקום בעולם הזה, ואנחנו חסרי אונים שם. יש מקום שאנחנו בעצם חסרי אונים בדבר הזה. מה הקדוש ברוך הוא בעצם, נשאל שאלה כזאת, למה הוא הביא אותנו למקום הזה? אתם יודעים מה היסוד של השורש? תבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, אבא, אני לא יכול לצאת מהמקום הזה, איבדתי את הכוחות שלי, אין לי כוחות. אז רגע, אם אתה איבדת את הכוחות, מה זה אומר? איזה תחושה זה צריך להיות לאדם במצב הזה? ייאוש. ייאוש, קודם כל ייאוש. וייאוש, רבי נחמן לימד אותנו שייאוש זה הדבר הכי קשה בעולם. ייאוש זה הדבר הכי קשה בעולם. אבל מיד אפשר להפוך את הייאוש הזה לייאוש דקדושה. לייאוש שהוא הכי גבוה בקדושה. הוא יכול להיות הכי נמוך בקדושה, הוא יכול להיות הכי גבוה. מה זה הייאוש בקדושה? להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. ברגע שאדם מתחבר עם הנקודה, אתה כן יכול, מיד הקדוש ברוך הוא, מה עושה הקדוש ברוך הוא? תופס אותו כמו תינוק. מרים אותו על הידיים כמו תינוק. זה מה שאומר דוד המלך, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. תינוק עלי אמו, שאמא שלו מחזיקה אותו ומניקה אותו, ככה אנחנו כמו תינוקות. חסרי אונים. המקום הזה, זה העניין של עשיו, וזה העניין של עומק הירידה, זה למקום הזה שאנחנו נכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא, נתחבר איתו מהמקום של התינוק. ואז, ברגע שנהיה תינוקות, כל אחד תזכה להיות תיקון. תינוק, מה זה תינוק? תיקון העולם, כי תינוק זה תיקון, זה אותם אותיות. וכל התיקון של העולם זה הביטול הזה, הביטול להכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו רואים שגם ההנהגה עכשיו הולכת ומתגלית. לקראת הגאולה מתגלית הנהגה, זה כתוב בספרי המקובלים, שנקראת הנהגת הכתר. אחד הבחינות של הנהגת הכתר שלא מבינים כלום. זה קודם כל, נתחיל מזה, קודם כל לא מבינים כלום. ואז כל העולמות מתהפכים. מה שהיה לפני הנהגת הכתר נראה מקום נמוך, פתאום זה נהיה גם מקום גבוה. מה שנקרא מקום גבוה נקרא, אף אחד לא מבין בכלל. אין סדר בכלל בעולמות. בזמן הכתר אין סדר, כי זה נקרא אלמא דאיטקסיא, זה עולם הנסתר. הכל מתהפך, כל העולמות מתהפכים. כל המהפכות האלה, הכל, מה רוצים מאיתנו? דבר אחד, אני לא יכול, אבל אני לא מתייאש מהרחמים שלך. להתחבר איתו מכל מקום ומכל מצב. העיקר עיקרים זה לא להיפרד ממנו במחשבה ובהרגשה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אפילו שאני מרוסק, ואפילו שאני מבולבל, ואפילו שאני משוגע, בסדר, אבל אתה מעל השיגונות שלי, ואתה מעל ההתמכרויות שלי, אתה מעל מכל המציאות שלי, אני מתחבר איתך מהמקום. בהנהגת הכתר מיד, ברגע אחד הכל מתהפך. וזה דוד המלך גילה לפני פטירתו. שהוא אמר את הפסוק, נפלתי בניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. הוא אומר, אני נפלתי, דוד המלך אומר, נפלתי. אבל לא נפלתי? ליד של הקדוש ברוך הוא. אם נפלת ליד של הקדוש ברוך הוא, כמו שדיברנו על זה קצת, היד של הקדוש ברוך הוא, איפה היא? למטה, תפסה אותו למטה, נכון? היד למטה, מושטת למטה. איזה איבר בגוף האדם הכי קל להרים למעלה? את הידיים. מיד, שנייה. אתה פה היית למטה, בשנייה אחת אתה למעלה. זה סוד הידיים. סוד הניפלנה ביד השם, אם אדם יודע שנפלתי, אבל נפלתי ליד של הקדוש ברוך הוא, מיד הוא מרים אותך מעל הכל, מעל הראש. הנשמות של הצדיקים בראש, הנשמות של הבעל תשובה שאפילו לידיים של הקדוש ברוך הוא ברגע אחד עולים מעל הראש. אכן במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים על עמודים. ולאט לאט, אני אגיד לכם משהו, אמנם אנחנו לא נביאים, אנחנו לא יודעים מה הולך להיות, אבל כן רואים סימנים ורמזים. אם אנחנו נתבונן בשנה האחרונה מה שעובר, הכל מביא את האדם לחסר אונים.
בעצם אין לי שליטה. חשבתי שיש לי שליטה על החיים, חשבתי שיש לי שליטה על החברה שלי, חשבתי שיש לי מדינה, חשבתי שיש חוק, חשבתי שיש פה איזה סדר, אני לא מבין מה הולך פה בכלל. אתה רואה? איבוד שליטה. העולם, כל אחד בדרכו ובמקום שלו, מרגישים של איבוד שליטה. יש עוד כמה מדומיינים שחושבים שהם שולטים על כל זה. זה הדבר שלהם, זה יתברר עוד. זה הולך להתברר, לא פשוט הדבר הזה. אבל אנחנו רואים, אין שליטה. אתה רואה היום, מי שמקצת, טוב, זה מנסה כבר כולם יודעים את זה, כי זה הכל כבר, אתה רואה, אי אפשר להבין כלום, אין שום היגיון, אין שום סדר, חוק בטח שאין, בתי משפט זה תיאטרון, וכן הלאה, לא צריך להרחיב בזה, זה כבר דברים, זה כבר דברים ידועים, דברים ידועים, וגם האדם בתוך עצמו, לא עובר עליו פתאום, יום אחד הוא פה, ויום אחד הוא שם, וזה התרסקויות כאלה, זה בן אדם לא יודע מה, איפה הוא נמצא בכלל. לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה מה קורה, אני איבדתי את השליטה על עצמי. זהו. יש לי הזיקים על הידיים על הרגליים, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני שוכב על הרצפה, אבא, אתה יכול להציל אותי. ברגע אחד. ואז, ברגע שאדם פונה ומאמין שהקדוש ברוך הוא יציל אותו, באותו רגע בעצם מתברר שהוא בידיים של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם? חשבת שאתה למטה? הנה, אתה ביד שלי. אם אתה ביד שלי, אתה כבר בשנייה אחת אתה למעלה. הכי מהר בעולם, פתאום אתה למעלה. אתה רואה, בן אדם יכול להיות מרוסק לגמרי, פתאום מתחיל לדבר איתך כאלה דיבורים. אתה אומר, תגיד, יש לך רוח הקודש? מה קורה? מאיפה קיבלת את הדיבורים האלה? פשוט היד, אם אתה ביד של הקדוש ברוך הוא, אז בשנייה אחת אתה למעלה. אין הכי למעלה, בשנייה אחת אתה גם למטה. זה תלוי. אבל מה קובע למעלה ולמטה? רק נקודה אחת, הגאווה. זה הכל. התגאית, מורידים אותך למטה. נשברת, נכנעת, מיד מרים אותך בחזרה למעלה. כל המהלך זה שאנחנו מתוך כל הדברים האלה, זה הגאולה. זאת אומרת, זה המהלך של הגאולה, זה שנבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, לא יודע, אני לא ראוי, אני כן בסדר, לא בסדר, אני צריך אותך. זה לא משנה, אני לא בא לקדוש ברוך הוא בגלל שאני צדיק או שאני בסדר. אני בא לקדוש ברוך הוא כי אני הבן שלו. וזה הבחינה של בן דוד. משיח בן דוד, הוא בא לקדוש ברוך הוא לא בגלל שהוא צדיק. כי הוא בר נפלי. לא יודע איזה התרסקויות הוא עובר, זה. אפשר אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לדעת מה עובר עליו. הגמרא אומרת, בפתחה של רומי, עם המצוראים, וכתוב בזוהר, מה זה מצוראים? שהמשיח נמצא עם המצוראים בפתחה של רומי. זה כתוב בגמרא. אז, אבל מה זה המצוראים? זה לא פשוט, המושג מצוראים זה לא, אין היום מצוראים. אבל יש ברוחניות מצוראים, אז הוא נמצא איתם. זה כל הפגועים, כל התאוות, אז הזוהר הקדוש אומר. אבל הנקודה היא שזה היום צריך לבוא לקדוש ברוך הוא, לא שאני עכשיו בא אליך עם איזה זכויות, אני בא אליך עם איזה טענות, אין לי טענה, אין לי זכות, אין לי כלום. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לך, אדם אומר צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, דבר אחד, אתה אבא ואני הבן שלך, אבא צריך להציל את הבן שלו, זה הכל. אני לא מבקש לך שום דבר. אבל זה הקדוש ברוך הוא מחכה. זה הטענה שהקדוש ברוך הוא מחכה, והוא כל פעם יוליך אותנו כל פעם עוד שלב, עוד שלב. ההנהגה הזאת, זה נקרא הנהגה של משיח בן דוד, זה נקרא הנהגת הכתר, הבחינה הזאת. ואני אומר, אפשר להתווכח, אני לא אומר את זה במוחלטות, שלפני 10 חודשים התחילה הנהגת הכתר בעולם. מתי זה היה? שהתחילה הקורונה בעולם. קורונה, מה זה בספרדית, איטלקית, כתר. זה כל, מי ששותה בירה שיקפיד לשתות קורונה, זה מתקן את כל הכתרים בכל העולמות. זה קטע, זה יותר. מי שבירה שיקביד על קורונה, ויכוון בזה שעל ידי השתיית בירה, אומר מבירה עמיקתא לגיגרא רמא. מהבירה הזאת אני רוצה לעלות למעלה, על הנהגת הכתר. וצריך לזכור, הנהגת הכתר, אני בן שלך. אבא שבשמיים, אני בן שלך. Thank you.